ערב טוב לכולם, גם כיף וגם קצת עצוב להיות פה. בתור אחד מהמשפחה, אז מבחינתי אסי, בשבילי הוא סימל הרבה מאוד דברים, רובם אגב טובים מאוד. והיה לנו סרט משהו חשמלית, שהוא קורן באלנבי בזה בחורה, והייתי בסרט עם המשפחה שלי, ואחרי הסרט יצאתי והקלתי ברחוב על הכביש. לא כי הסרט היה רע, כי הוא כל כך צדק אסי בתפיסה של החיים, שאין תוכנית נקודה, הכל באמת סוג של כאוס אחד גדול, ומאוד מאוד אהבתי אותו, במיוחד משפחה שלי, הוא מאוד נרגש להיות פה ולשיר את שיר שתמיד הלך איתי כבר הרבה שנים, שיר נהדר של נפתלי אלתר, וננסה להגיע אותו ולהתראות. עכשיו שירים ולא ננפות ולא תזמורת, ועכשיו שירים, עכשיו שירים, משורר נוטה לקפוץ מגובה של בתים ונומך של שנים נותן, משורר שלא קופץ עושים לו חנוכת רגליים ועוטפים לו בתחבושות אלסטיות, ועכשיו שירים, עכשיו שירים, ועכשיו עכשיו שירים, משורר שלא נוטה אבל תוצא בסוף מזנת, מתוח בידיהם שאנחנו למתוח, ילד מקומי ואיש עם חבילה שהיה פנוי למתוח, ועכשיו שירים, עכשיו שירים, ועכשיו